הבריאות שלנו תלויה במצב של מערכת העצבים, וכדי שמערכת העצבים שלנו תתפקד בצורה טובה, היא צריכה להיות רגועה, היא צריכה לקבל מספיק מנוחה. ואנחנו יודעים, יש ימים שאנחנו קמים בבוקר, אנחנו מרגישים טוב, ישנו טוב בלילה, אנחנו פותחים את החלון, מסתכלים החוצה, איזה יופי, השמש זורחת, הציפורים מצייצות, וכל היום עובר לנו בכיף. אבל יש ימים אחרים, שאולי לא ישנו טוב בלילה, אנחנו קמים בבוקר ומרגישים על הפנים. לוקח איזה שני כוסות קפה רק להתעורר בכלל, היום עובר לאט והחיים לא נראים משהו. אז מה אנחנו יכולים ללמוד מהדוגמה הזאת שכולכם אני מניח מכירים? שאנחנו צריכים ליצור מצב שמערכת העצבים שלנו תהיה יותר נינוחה, יותר רגועה. במדיטציה טרנסצנדנטלית מה שאנחנו עושים, אנחנו לומדים לקחת את תשומת הלב שלנו פנימה, אנחנו חווים רמות יותר שקטות ויותר שקטות של פעילות מנטלית. עכשיו, בחיים יש קשר בין מה שקורה ברמה המנטלית לרמה הגופנית, ולכן ברגע שהפעילות המנטלית נרגעת במדיטציה, באופן אוטומטי, בלי שנצטרך לעשות שום דבר ביחס לכך, הגוף מקבל מנוחה מאוד מאוד עמוקה. וברגע שהגוף מקבל את המנוחה העמוקה הזאת, מתחים ולחצים שיושבים עמוק במערכת העצבים שלנו יכולים להשתחרר. ברגע שהמתחים האלה משתחררים, אנחנו קמים כל בוקר רעננים, החיים נראים אחרת לגמרי, ואפשר פשוט להתחיל ליהנות מהם הרבה יותר.